יודעים, עכשיו גם אפשר קצת לספר יותר דברים מה שמלפני, אז אני, בכל הזדמנות קטנה שאתה יודע שהייתה הפסד של מכבי חיפה או דברים כאלו, הייתי רואה את, את השקט שהוא מקרין. אתה יודע, אני בעצמי, בתור, הייתי משדר לחץ, תירגע, הכל בסדר, לא קרה כלום, מותר גם להפתיע. יודע להעביר מסרים דרך התקשורת. מסרים, זה גם רם בן שמעון יודע. זה גם רם בן שמעון יודע. מישהו לימד אותו, לא? אני יכול להגיד לכם מה זה ברק בחר בשבילי. שתבינו מה זה ברק בחר. שכל המאזינים שלנו, משהו, אנקדוטה שקרתה לי עם ברק בחר. אחרי ההפסד לקיירת לפני שנתיים, בקיץ, אני מבחינתי ראיתי ברק בחר, ראיתי ליגת אלופות. והייתי מאוד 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 מוחזב באדמה. משיחה שהייתה לי עם ברק, הוא אומר לי, קניאס, תזכור מה שאני אומר לך. בעונה הבאה אנחנו נעשה ליגת אלופות. אז קודם כל אמרתי לו, מאיפה אתה כל כך בטוח? קודם כל אנחנו צריכים לעשות עוד אליפות. ומאיפה אתה כל כך בטוח? הוא אומר לי, אני את הלקח ואת הלקחים שלי, בוא נאמר, מההפסד לקיירת אני הפנמתי. בעונה הבאה שחקנים פה לא יצאו לחופש. בעונה הבאה אנחנו נתחיל את העונה הרבה יותר מוקדם. ואני נכון, הוא אמר לך את זה ואתה שחזרת את זה. אנחנו נביא את השחקנים לפיק. ברגע הנכון, אנחנו נפגוש את הקבוצות שהם לא בכושר, ואנחנו נביך אותן כמו שהם הביכו את קיירת. שקיבלנו את הכוחה, את האולימפיאקוס, עשינו אחת אחת בבית. עשינו אחת אחת בבית. אמרתי, תודה, נחמני הכין אותי לזובור יווני בקבוצה שאי אפשר לעמוד בפני. מדיח, אני בשנה הבאה אקח אותך איתי ביחד. אני אתן רגע אחד להשלים את מה שאני רוצה. נחמני הכין אותי זובור יווני. לזובור יווני, כן. ונלחצתי, וכל האמבלה, וכל השחקנים, ואמרתי, וואלה, אנחנו הולכים לקרוא אותנו. אתה יודע מה ברק בחר אמר לי לפני המשחק? אנחנו מפרקים אותם. אנחנו מפרקים אותם. אז זה בשבילי מאמן כדורגל, שבא לנצח בהיכל הכדורגל היווני, ובאמת בא, ומה שהוא אמר קרה, הוא פירק אותם, וגל לפני הכוכב האדום בלגרד, אנחנו נעבור אותם,